בוויכוח שהיה לי בבית-שמש עם חוקר משטרה, שאלתי את הציבור אם יש מישהו שמאמין שהתורה לא ניתנה מן השמיים. הוא הצביע. אמר, אני למדתי בספר חילוני, ולמדוני שספר התנ"ך זה ספר היסטוריה שנכתב על ידי כמה היסטוריונים מכמה תקופות. לכן אני סובר שהוא נכתב על ידי האדם ולא על ידי הקדוש ברוך הוא. אמרתי לו, גם אני למדתי בתל נורדוי, בתל אביב, בית ספר חילוני, וגם אותי לימדו כך. יתרה מזאת, כשאני נכנסתי לבית ספר בכיתה זן, המורה לטבע אמר לי, אמנון, היום אנחנו נלמד שאתה קוף. אמרתי לו, אני קוף? אנטה ואבו קופים. אמר לו, אני מתכוון ברצינות. הביא לי אנציקלופדיה תרבות בצבעים. והראה לי שם את האדם הפרה-היסטורי, יוצא מהמערה, עם אבו עגלה, מבוטה. אמר לי, זה סבא שלך. אמרתי לו, תסלח לי, זה דומה מאוד למשפחה שלך, לא שלי. הוא התעקש, לקח אותי לחדר טבע, הראה לי על הקיר תמונות של ההתפתחות, איך הייתי קופיקו קטן. לאט לאט הזדקפתי, זרקתי את הזנב, לבשתי חליפה, לקחתי תיק, נהייתי עורך דין. ואמר לי, בשנת 2000 אתה עוד תוציא מהראש שלך אנטנות. אמרתי לו, איש הדה? אמר לי, זה תורת האבולוציה של דרווין. אמרתי לו, האבולוציה של דרווין? זה נשמע לי בלבולוציה של דרוויש. אמר, אני מתכוון ברצינות. אמרתי לו, אם ככה, אז גם אתה קוף. אמר, נשמור דיסטנס. זה היה בשיעור לטבע. בשיעור לתנ"ך, אני נכנס, המורה לתנ"ך אומר לי, תקרא, ואני קורא פרשת בראשית, וכתוב שם, ויצר השם אלוקים את האדם. אמרתי לו, סליחה, מורה, יש מחלוקת בינך למורה לטבע. הוא אומר שאני קוף, אתה אומר שאני בן אדם, מה אני? אמר, פה זה בחירה חופשית. שאלתי, טוב, איפה לשחק בהפסקה, על האספלט או על העצים? אמר, אנחנו לא מתערבים. שאלתי, אם לשיעור הבא יתנו לנו בננות, בוטנים, משהו? אמר, אין תקציב. אתם צוחקים, אבל המורה שלי לטבע עד היום הולך לבקר את המשפחה שלו בספארי. מסכנים, לא התפתחו. אז אמרתי לו, תשמע, בית ספר חילוני, אני יודע מה מלמדים בדיוק. אבל בוא נעזוב את התקן של משרד החינוך ונחשוב מבחינה לוגית. תאמר לי בתור חוקר משטרה, אם יבואו שניים ויאמרו לך שראו את פלוני שהוא גונב, הוא יכחיש. תאמין לו או לא תאמין לו? אמר, לא, אני אאמין לשניים. אמרתי לו, ואם יהיו שישה, העדות תהיה טובה יותר? אמר לי, כן. ואם יהיו 60 עדים, יותר טוב? אמר לי, טוב מאוד. ואם יהיו 6,000 עדים? אמר לי, מצוין. ואם יהיו 60,000? אמר, מעולה. ואם יהיו 600,000? אמר, לא צריך יותר. אמרתי לו, אם כך, במעמד הר סיני היו 600,000 איש גברים, חוץ מנשים, חוץ מטף, חוץ מזקנים, וחוץ מערב רב שהיו כפול מכל יוצאי מצרים. זאת אומרת, במעמד הר סיני עמדו מיליונים שמעידים שראו ושמעו את הקדוש ברוך הוא בעשרת הדיברות אומר, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. מיליונים מעידים ששמעו. זה עדות או לא? אמר לי, זה עדות. אבל זה היה פעם. אמרתי לו, כל העדות על פעם. שמעידים בבית משפט, על מה מעידים? על התאונה שהייתה פעם. על המקרה ההוא שהיה פעם. כל עדות זה על פעם. נפוליאון היה? היה, אבל זה היה פעם. איך אתה יודע? כתוב. גם אצלנו כתוב. לא מחו. למה זה טוב וזה לא טוב? חשב החוקר משטרה, ואמר, רגע, מי שכתב את התורה, הוא כתב שהיו מיליונים.
מאיפה אני יודע שהיו מיליונים? אמרתי לו, שאלה יפה, רואים שאתה עובד במשטרה. תגיד לי, אמרתי, אתה מכיר את חגי ישראל? אמר לי, כן. שאלתי, חג פסח, לזכר מה? אמר לי, לזכר יציאת מצרים. אמרתי לו, יפה. חג שבועות, לזכר מה? אמר לי, מתן תורה. אמרתי לו, עכשיו אני אשאל אותך כמה שאלות. שאלה ראשונה, האם החגים האלה לפני שנה היו או לא היו? אמר לי, היו. אמרתי לו, יפה מאוד. שאלה שנייה דומה לראשונה, שים לב, לא להתבלבל. לפני שנתיים החגים האלה היו או לא היו? אמר לי, היו. אמרתי לו, יפה מאוד. שאלה שלישית דומה לשנייה, אבל מטעה. לפני 3 שנים החגים האלה היו או לא היו? אמר לי, היו. אמרתי לו, טוב מאוד. שאלה רביעית, תזהר שלא תסתבך. לפני 4 שנים החגים האלה היו או לא היו? אמר לי, נודני, כל שנה יש. שאלתי, מתי התחילו? אמר, מיציאת מצרים. ישמעו אוזניך מה שפיך מדבר, המרחק רק שיבר, אתה לא שומע? אתה אומר בעצמך שכל שנה עושים זכר ליציאת מצרים, זכר למתן תורה. אז היה יציאת מצרים או לא היה? היה מתן תורה או לא היה? זה בלי הספר תורה. זה כל שנה מעידים מיליונים מיליונים יהודים שהיה מעמד הר סיני והיה יציאת מצרים ועושים הגדה של פסח וכולם קוראים אותו טקסט ויושבים על שולחן הסדר ועושים הכל בכל התפוצות אלפי שנים כל שנה אותו יום אותו זמן כולם יחד. היה או לא היה? הוא הבין שהוא הסתבך. אמרתי לו, תשמע יהודי יקר, אני אגיד לך יותר מזה. מה העדות שהייתה שואה? יש כאלה שאומרים שהייתה שואה לפני 50 שנה. יש כאלה אומרים שלא הייתה שואה לפני 50 שנה. לא הייתה בכלל. יש 2 היסטוריונים גרמנים ואחד אמריקאי שאומרים שלא הייתה שואה. אנחנו אומרים שהייתה שואה. הם אומרים שלא הייתה. איך נוכל להוכיח בעוד 10 דורות, כשלא יהיו כבר ניצולי שואה, שהייתה שואה? ותבינו, יש שמכחישים את השואה, שיש היום ניצולי שואה, ויש משפטים לרוצחי השואה, ומכחישים, וזה כתוב, שלא היה. Number of Jews who died under the Nazis, says Zundel and the other deniers, was nothing like 6 million. I put a figure at the lower 300,000 range. That's all? That's right, yeah. And they died of what? Illnesses, disease, mistreatment, some of medical experiments performed on them, overwork. Nobody was gassed? No. But if only 300,000 Jews died, then what happened to the rest of the 6 million who were missing after the war? Zundel says they were secretly spirited off to the Soviet Union, to Israel, and the United States. Unregistered. They were just allowed into the United States. And this is all hidden from the American people? For the time being, yes. And all of the testimony we've heard through the years by literally thousands of survivors talking of everything from death camps to execution squads to gassings, that's all made up. It is a rumor that, like any other rumor, grew as more and more people prospered as a result of the rumor. So all of us are caught up in a great fraud. A deception. A great deception. Perpetrated by what you call the Holocaust... Lobby. Lobby. And who benefits from this lobby? Israel has immensely benefited from it because the state of Israel's budget at one time, up until quite recently in the 80s, used to be 30-40% guilt money from Germany. Nobody was. Gas chambers did not exist. Not for the extermination of people, only for lice. Extermination never took place. Heinrich Himmler was not in charge of exterminating anyone. No. In a speech to his SS generals, Poland, October 4th, 1943, Heinrich Himmler said, quote, "The Jewish race is being exterminated. We had the duty towards our people to destroy this people that wanted to destroy us. We can talk about it openly here,
We must never talk about it publicly. This is an unwritten, never to be written, glorious page in our history. Give me the source. This is a forgery, you think? I want to see proof. Page numbers, documents, originals. If we can show you proof, that'll change your mind. Yeah, it would. Well, we were able to provide that proof. Robert Wolf of the National Archives in Washington gave us a copy of the original tape and transcripts of that speech made by the Nazis themselves, plus notes for that speech in Himmler's own handwriting. When we told Zundel, he claimed they were all forgeries, the way he dismisses all documentation of the Holocaust. Sinon, votre histoire, basée en grande partie sur la légende, ne tiendra pas. Bon, pour l'instant, elle tient encore, mais dans 10 ans ou 20 ans, quand ça veut dire quand les survivants qui ont vraiment été meurtris dans leur chair de tout ça disparaîtront, ça oui, sera fini. C'est quand même pas la légende, les témoignages de survivants. Mais on peut démolir n'importe quel témoignage. C'est le jeu favori des révisionnistes, ça vous le savez très bien. והמורה להיסטוריה פה בארץ יגיד לו, תסלח לי, אבל אתה פרימיטיבי. לא היית שואה. בוא אני אראה לך ספרים. אמריקה, שוויץ, יוגוסלביה, גרמניה, אומרים היסטוריונים שלא היית שואה. מה תהיה ההוכחה של ילד יהודי מניצולי השואה בעוד 10 דורות להוכיח שאכן היית שואה? מה אתם אומרים? מה תהיה ההוכחה? תמונות אפשר לצלם מי שרוצים, איך שרוצים. תמונות זה לא כלום. אני יכול לצלם לך אנשים עם פיג'מות עכשיו, אני אכתוב להם מספרים פה עם טוש, ואני אגיד לך זה מהשואה, והם יצאו מול פני הרצליה. מה? יום השואה, או, יפה מאוד. יום השואה זה הוכחה. סרטים אפשר לערוך, יש מאין, להעמיד כבשנים, כל במאי טוב יכול להעמיד, אין שום בעיה. זה דברים שניתנים ביד האדם לעשות בכל רגע. כמו שעושים סרטים בדיוניים, כמו שמצלמים עבאמים וחייזרים ונחיתות ועליות וקרניים, זה אין בעיה, זה כל אחד ממרץ יכול לעשות, גם אנחנו יכולים לעשות. אבל יש פה נקודה אחרת. יום השואה אי אפשר להמציא. מיליונים יהודים בכל העולם יום אחד בשנה מתייחדים עם זכרם של אלה שנרצחו. וזה התחיל אחרי השואה. וזה כל שנה, כל שנה בכל העולם כולו. יבוא כל העולם יכחיש עצם זה שחרות בנו. אנחנו כבר עושים את זה כמה שנים. רצוף. עושים את זה בכל העולם. הילדים שלנו גדלים איתנו, והם רואים שאנחנו עושים את יום השואה. גם הם ימשיכו ככה, והם יגידו לבנים שלהם, שהם ראו את האבות שלהם, שראו את הסבות שלהם. וכן על זה הדרך, במשך כל הדורות, אי אפשר יהיה להכחיש דבר זה לעולם. אין היום בן אדם בן 250. אז מה נגיד, שלא היה יום העצמאות לארצות הברית? כל שנה בתאריך מסוים הם עושים יום העצמאות. אי אפשר להכחיש כזה דבר. אם כן, כל שנה עושים חג השבועות, כל שנה עושים פסח, לזכר יציאת מצרים ומתן תורה, זה אי אפשר להכחיש. אבל יש בימינו אנשים שרוצים להכחיש. עכשיו בואו תבינו, אם יום השואה זה דבר טוב והוכחה טובה, לנו יש הוכחה יותר טובה. אנחנו לא זוכרים את חג השבועות ויציאת מצרים פעם בשנה. כל יום בשנה. כל יום כמה פעמים. אתם נמצאים בבית, יש לכם מזוזות בכל פתח. לזכר מה המזוזות? שהשם פסח על בתי העברים והוציאו אותם מארץ מצרים. הנה המזוזה, זכר ליציאת מצרים. כל פתח שאתם עוברים,
זכר ליציאת מצרים. אז האדם נתקל עם זה מספר פעמים ביום. המתפלל מתפלל שלוש תפילות. מה הוא מזכיר ביום? יציאת מצרים בתפילות. קורא קריאת שמע פעמיים ביום. מה הוא מזכיר? יציאת מצרים. מברך ברכת המזון. מה הוא מזכיר? יציאת מצרים. מניח תפילין, ארבע פרשיות. מה מוזכר בהם? יציאת מצרים. עושה קידוש. מה מזכיר? יציאת מצרים. אין לך כמה דקות ביום שאתה לא זוכר יציאת מצרים. איך אפשר לבוא ולומר שלא היה יציאת מצרים, לא היה מתן תורה, וזה ספר שכתב אותו בשר ודם, וכמה היסטוריונים כתבו את זה בכמה תקופות. העולם כולו אומר אחרת. אומות העולם אומרים זה אמת לאמיתה. הנצרות מבוססת על זה. האסלאם מבוסס על זה. ופה בארץ יהודים אומרים במשרד החינוך זה לא זה.